שלום, הנה אני מראה דוגמה איך לבנות פונקציה פשוטה, פונקציה ליניארי, ולבנות את זה באקסל ככה שאנחנו יכולים לראות גרף. אז קודם כל, ב-B1 אני כתבתי כותרת, y שווה 3 פלוס 2x, אין לו שום משמעות פה לחישובים, זה רק טקסט, משמעות שלו כותרת ולא יותר בזה. אז אני רוצה לבנות x ו-y, אני מתחיל נגיד מ-x0 ואחר כך רוצה לראות שהוא יהיה 1, אנחנו כבר יודעים, כדי להמשיך את זה, אני פשוט מושך בפינה שיש פה איזושהי מרובע קטנה, ואני יכול להגיע לערכים מה שאני רוצה, נגיד עד 27. מה אני כותב ב-y? אני לוחץ פה ב-D4, משהו שאני מבקש מאקסל לחשב. אז בשביל זה קודם כל אני חייב לכתוב סימן שווה, הנה כתבתי, ועכשיו אני כותב מה לחשב. 3 זה מספר, פלוס 2 זה מספר, ופה מתחיל להיות פונקציה כפל, כפול, ומה x? ערך של x אני לוקח מפה. יש לי עכשיו, כמו שתראו, 3 פלוס 2 כפול C4, זה ערך של x. מאוד חשוב לעשות Enter עכשיו. סיימתי לבקש חישוב y ל-x שווה 0. פה אתם כבר מכירים, אני יכול לעשות דאבל קליק בפינה הזאת, ואז מה עושה אקסל? הוא מיד בונה ערכים של y, כשלוקח כל הזמן x מאותו שורה ש-y אנחנו רוצים לקבל. דוגמה, אני לוקח עכשיו D20, מה כתוב פה? 3 פלוס 2 כפול C20. אז ככה הוא בנה לכל השורות, ואנחנו מוכנים עכשיו לבנות גרף. כדי לבנות גרף, אני נגיד שם פה מרקר, מסמן משהו, אני כותב insert בעברית הוספה, ומאוד חשוב למצוא סימנים, מה שכתוב scatter, ואני ממליץ בחום להשתמש בלי שום חיבורים, רק נקודות. הנה, הוא בנה לא כל כך, איפה אני טעיתי פה, בואו נבדוק. אני לא בחרתי, נכון, אז כרגע אני אומר, בואו נבחור, קודם כל אני בוחר x ו-y, ואז הוא יודע מה לבנות לי, insert, scatter עם נקודות, הנה הוא בנה. אני יכול להזיז את זה עכשיו בכל נקודה מה שאני רוצה, ומאוד חשוב לי עכשיו לבנות קו מגמה. איך בונים קו מגמה? אני שם בכל נקודה שיש לי פה עכבר, ומאוד חשוב שהעכבר יהיה על הנקודה, לא באמצע. עכשיו שמתי שוב על נקודה, כפתור ימני של עכבר, ואז הוא נותן לי איזשהו אפשרויות, ואני בוחר add thread line, קו מגמה. אז הוא פותח לי פתאום פורמט thread line. הוא כבר בונה לי אוטומצי, בדרך כלל הוא בוחר ליניארי, אם אני לא בוחר משהו אחר, ואז אני מבקש, מאוד חשוב, דיספליי משוואה. הוא כותב לי עכשיו משוואה, ואותה אני יכול עכשיו לשים בכל מקום שנוח לי, אני גם יכול לשנות אותה, אבל בוא נגיד שאני רוצה עכשיו, קודם כל שיהיה יותר גדול, אני בוחר את המשוואה הזאת פה, אני יכול להגדיר פונט, להגדיל, אני יכול עכשיו להגיד, אני רוצה שיהיה לי איזשהו רקע, איזה רקע שאני רוצה, נגיד צהוב, אני יכול לשנות צבע של טקסט, נגיד, אני רוצה אדום, הנה קיבלנו, ועכשיו אני קיבלתי גרף שאפשר לעמוד איתו, וגם אפשר לעשות
העתק. למשל פה אני יכול גם לכתוב מה שאני רוצה, זה כותרת של גרף, וזה הכל אפשרי לשנות, והכי מעניין עכשיו שאני יכול לקחת אותו, לעשות Ctrl-C ולשים בדוקומנט כמו PowerPoint, כמו Word או כל השאר. הנה, למדנו משהו מאוד פשוט, בהצלחה, תודה.